בעזרת השם נמשיך את התורה שהתחלנו בשבוע שעבר ונזכיר בקצרה מה שלמדנו מתוך התורה ונמשיך. רבנו מדבר, זה תורה עין ב' חלק ראשון, ורבנו בתורה הזאת מדבר על בחינות שונות שיש ביצר הרע, בעבודה ובמלחמה שלנו כנגד היצר הרע. ורבנו מחלק את זה לשתי בחינות כלליות ועיקריות. הוא אומר, יש יצר רע של רוב העולם, שאנחנו רובנו ככולנו בבחינה הזאת. רבנו אומר, זה הדמים האחורים שבלב, שזה מתבטא אצלנו, זה מתגלה במידות לא טובות, בתאוות מיותרות של העולם הזה. זה רבנו אומר, זה היצר רע של רוב העולם. אבל רבנו אומר, אבל גם צדיקים גדולים מאוד שזכו לתקן את כל המידות, זכו לתקן את כל התאוות שלהם, הם בעולם הזה לא פטורים, לא פטורים מהמלחמה, לא פטורים מהעבודה. אז הבן אומר, להם יש יצר רע מאוד גבוה, מאוד רוחני, והוא נקרא מלאך קדוש. שזה, מה הבנו קורא ליצר רע של הצדיקים בשם מלאך קדוש. והעבודה של הצדיקים הגדולים זה עבודה אחרת, זה לא העבודה שלנו. היום אנחנו קצת, עוד קצת נעמוד על הנקודה, מהי העבודה של הצדיקים ומה זה שייך לנו. עד כמה זה מתקשר לבחינה שלנו, העבודה של הצדיקים. אבל הוא מסביר שזה יצר רע רוחני מאוד מאוד גבוה. ובגלל שזה יצר רע אחר, הכוונה הרבה יותר רוחני, הרבה יותר גבוה, לכן חז"ל נוקטים לגבי כמה מהצדיקים, בדורות הקדמונים, בתקופת בית ראשון, וגם לפני זה, שטעו או חטאו, הם אומרים לנו אסור לשפוט אותם. מדוע? כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. מה הכוונה? הרי דוד אומר בעצמו, חטאתי לנגדי תמיד. לדוד היה איזושהי טעות, אבל רבנו, אבל חז"ל אומרים, למה חז"ל אומרים לנו, כל האומר דוד אינו, חטא אינו אלא טועה? כי לפי המושג שלנו חטא, אנחנו לא מבינים מה זה החטא של דוד. דוד לפי מדרגתו, היה לו איזושהי טעות במקום שהוא היה, אבל זה לא לפי ההבנה שלנו. אז רבנו מסביר שכל הבחינה של הצדיקים, הגדולים מאוד, היצרה שלהם זה מלאך קדוש. שבוע שעבר דיברנו על שתי בחינות במושג הזה שנקרא היצרה של הצדיקים, וגם העיקר זה הלכה למעשה מה אנחנו יכולים ללמוד מזה, כי אנחנו לא לומדים רק דברים תיאורטיים. רבנו מאוד מקפיד ללמד אותנו דברים גם שיהיה הלכה למעשה בשבילנו. אז אומר, הנקודה הראשונה, שתי נקודות למדנו בשבוע שעבר והיום נלמד בחינה שלישית בזה. והרבנו אומר, הנקודה הראשונה, רבנו אומר, שככל שהצדיק יותר עולה במעלה, עולה למדרגה רוחנית יותר גבוהה, אז הבן אומר, הוא צריך שיהיה רק כולו טוב. וככל שהוא עולה עד שבסוף, אין בו שום צד שהוא לא טוב, אלא יהיה לגמרי בשלמות טוב. מה הכוונה יהיה לגמרי בשלמות טוב? הכוונה, מצד ההסתכלות שלו על העולם, על בני אדם, על עם ישראל, על האדם היהודי, הצדיק, ככל שהוא עולה במדרגה, הוא צריך להיות יותר טוב מהיום הקודם. זאת אומרת, יותר עין טובה, יותר לימוד זכות, יותר רחמים, יותר חסדים, ואצל צדיקים גדולים מאוד, אפילו הקפדה, שהם יקפידו בדקות, בתוך הלב, אף אחד לא יודע מזה. הם רק מקפידים איזושהי הקפדה על אדם יהודי, אצלם זה נקרא אבון חמור. למה? זה מה שרבנו אומר, שעבודת הצדיקים זה להיות רק כולו טוב. דוגמה לדבר, שבוע שעבר אמרנו מקרה, סיפרנו מעשה אחד בנביא הושע בן ברי. נזכיר היום בקצרה עוד מקרה שהיה. כתוב בגמרא, במסכת שבת כתוב שרבי שמעון בר יוחאי ובנו רבי אלעזר היו במערה 12 שנה. למדו, היו קבורים בחול 12 שנה ולמדו תורה. כשהם יצאו מהמערה, רבי שמעון ורבי אלעזר הם כבר לא היו בני אדם, הם כבר היו בגדר של מלאכים. כוונה ברוחניות שלהם, 12 שנה ללמוד סודות התורה, להיות קבור בחול, לא לראות אף בן אדם, לאכול חרובים, לשתות מים, ואליהו הנביא בא כל יום להעביר להם שיעור בסודות התורה, אחרי 12 שנה זה כבר לא גדר של בני אדם. הם יצאו מהמערה, מספר את הגמרא, הם שרפו את העולם, מהקדושה שלהם הם שרפו את המערה, את העולם. אמרו, מה זה, אנשים עוסקים בפרנסה, עוזבים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, לא יכלו לסבול את זה מרוב הקדושה שלהם. כהגמרא אומרת, כל מקום שנתנו עיניהם בו, היו שורפים אותו. יצא בת קול ואמרה להם,
לשרוף עולמי יצאתם, תחזרו בחזרה למערה. אני לא, הצדיקים שקדוש ברוך הוא אומר להם, אני רוצה שהצדיקים שלי לא ישרפו את העולם, יבנו את העולם, לא ישרפו את העולם. אם אתם לא יכולים, תחזרו למערה. היו עוד 12 חודש במערה, יצאו מהמערה. הוא מספר את הגמרא שעכשיו כבר רבי שמעון בר יוחאי מרפא את העולם. בשנה ה-13 רבי שמעון בר יוחאי עלה למקום שנקרא כולו טוב. שזה נקרא סוד היוד ג' מידות של רחמים, לכן זה 13 שנה, שאז הוא השיג את הסוד שנקרא יוד ג' מידות של רחמים, שעל זה יש אין סוף סודות של התורה. אבל בפשטות, זה בעצם לא הפשטות, זה הסוד הכי גדול של היוד ג' מידות של רחמים. שהצדיק שזכה להשיג את המדרגה הזאת, הוא כבר רק מרחם ומרפא את העולם. הוא לא מקפיד על שום דבר, הוא מבין כל יהודי במקום שבו הוא נמצא. אז זה מה שרבנו אומר, זה הנקודה הראשונה. שהצדיקים יש להם עבודה בבירור ההקפדה, ולכן אם אתם כל כך קדושים ואתם שורפים את העולם, אז אל תסתובבו בעולם, תחזרו למערה. זה מה שאמר להם, הבת קול אמרה להם. אז זה הנקודה הראשונה בבירור של המלאך הקדוש. הנקודה השנייה שדיברנו על זה שבוע שעבר, זה שדוד המלך, זה הטעות של דוד המלך, בשבוע שעבר הרחנו בזה. לסיכום הדבר, זה גם, יש לשון בליקוטי מוהר"ן, בתורה נ"ב, רבנו אומר שגם שהצדיק כבר תיקן את כל המידות ואת כל התאוות, עדיין נשאר בו משהו. וצריך גם את זה עכשיו לעבוד הרבה מאוד כדי לתקן את המשהו הזה. מה זה המשהו? והרבנו שם לא מרחיב להסביר. המסביר רבי נתן, זה אותה נקודה דקה מאוד, שאפילו הצדיקים הגדולים עדיין מרגישים איזושהי בחינה של נפרדות מהקדוש ברוך הוא. הם עדיין לא ב... זה נקרא בביטול ובייחוד השלם של, של, שלהם עם הקדוש ברוך הוא. ואז יש להם את הבירור הזה, זו עבודה גדולה מאוד, עד שהם זוכים לברר גם את זה, ואז הם זוכים למדרגה שזה נקרא הביטול השלם, זה בלשון הזוהר הקדוש, זה מדרגת היחידה, ועל צדיקים במדרגת היחידה, הקדוש ברוך הוא אומר, פה אל פה אדבר בו. מה הכוונה? צדיקים שזכו למדרגת היחידה, כבר כל הדיבורים שלהם זה השכינה ממש, זה כביכול הקדוש ברוך הוא ממש מדבר. לכן כל דיבור של משה רבנו, שהוא ודאי זכה למדרגה הזאת, זה כבר היה דיבורים שפועלים לעד ולנצח נצחים, כי זה כביכול משה מדבר, אבל באמת זה הקדוש ברוך הוא מדבר דרך משה. זה נקרא מדרגת הביטול השלמה. זה העבודה של צדיקים מאוד גדולים. היום, בעזרת השם, נראה עוד נקודה אחת במושג של הבירור של המלאך הקדוש, שזה הבחינה, הבחינה של העבודה, העבודה של ה... עבודה של הצדיקים לברר, בעוד בחינה להבין מה זה המלאך הקדוש. כדי להיכנס לתוך העניין הזה, נקדים משהו שלמדנו אותו עכשיו בתחילת ספר במדבר, עכשיו אנחנו עוסקים בספר במדבר. בתחילת, בשתי הפרשיות הראשונות, פרשת במדבר, והפרשה השנייה זה פרשת נשוא, הקדוש ברוך הוא ציווה הקדוש ברוך הוא ציווה על משה רבנו למנות את עם ישראל. לאחר שמשה רבנו מנה את עם ישראל, הוא אמר להם, ואת שבט הלוויים לא תפקוד בתוך עם ישראל. אז השבט הלוי עדיין לא מנו אותו. לאחר שמנו את כל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא פונה פעם נוספת למשה ואהרון, ואומר לו, עכשיו תמנה את שבט הלוויים. בגלל החשיבות שלהם, תמנה אותם בפני עצמם. אבל אל תמנה את כל הלוויים. כגוף אחד, אלא תחלק אותם לפי המשפחות שלהם. היו שלוש משפחות בשבט לוי, שהם היו הבנים של לוי. לוי היה הבן של יעקב, והשלוש משפחות, שזה כל שבט לוי, הם הבנים של לוי, שהם היו קהת, גרשון ומררי. שלוש משפחות היו בשבט לוי. כשהקדוש ברוך הוא מצווה על משה רבנו למנות את הלוויים, הוא מצווה אותו על כל משפחה בפני עצמה. בהתחלה הוא אומר, המשפחה החשובה ביותר, שזה משפחת קהת, החשיבות שלה זה בגלל שהיא הייתה סוחבת את הכלים הפנימיים של בית של המשכן, את הארון, את המנורה, את שולחן לחם הפנים, לכן זה החשיבות שלהם. אז כשהקדוש ברוך הוא מצווה על משה רבנו למנות, לספור את משפחת קהת, הוא פונה לה בלשון הזאת, וידבר השם אל משה ולארון לאמור, נשוא את ראש בני קהת למשפחותם לבית אבותם. ככה זה מובא בתורה. אז זה מצווה למנות את בני קהת. לאחר מכן, וזה תחילת הפרשה שאחרי זה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ועכשיו תמנה את המשפחה השנייה, את משפחת גרשון.
כשהוא אומר לו על משפחת גרשון, הוא אומר, יש שינוי, שינוי קל בלשון. אומר לו, וידבר השם אל משה לאמור, נשא את ראש בני גרשון, גם הם לבית אבותם, למשפחותם, וכולי, מבית 30 שנה, תפקוד אותם. כשהקדוש ברוך הוא מצווה על משה רבנו, על למנות את בני גרשון, אז הוא לא, הוא אומר לו, נשא את ראש בני גרשון, אותו לשון של בבני קהת, במשפחה הראשונה. אבל בבני גרשון הוא מוסיף לו עוד מילה, תפקוד אותם. לכאורה, בשביל מה צריך להגיד תפקוד אותם? כשהקדוש ברוך הוא אומר, נשא את ראש בני גרשון, המשמעות, תספור אותם. נשיאת ראש, בלשון התורה, זה למנות אותם, לספור. ותפקוד אותם, זה גם לשון לספור. למה צריך להגיד למשה רבנו פעמיים, נשא את ראש בני גרשון ותפקוד אותם? וגם אצל בני קהת לא מצאו את הלשון ותפקוד אותם. רק את הלשון נשא את ראש בני קהת. אז זה חילוק ראשון בני גרשון לבני קהת. לאחר מכן עובר הקדוש ברוך הוא לצוות את משה על עניין של המשפחה השלישית, זה מררי. מה כתוב במררי? במררי לא כתוב נשא את ראש בני מררי, אלא מה כתוב? בני מרי למשפחותם, תפקוד אותם. רק תפקוד אותם. מה אנחנו מוצאים? אנחנו מוצאים שלוש משפחות אצל הלווים. המשפחה הראשונה, משפחת קהת, נשא את ראש בני קהת. המשפחה האמצעית, גרשון, נשא את ראש בני גרשון ותפקוד אותם. שתי לשונות. שעובר למשפחה השלישית מררי, רק תפקוד אותם. לכאורה, מדוע התורה משנה את הלשון? זה... בהתחלה הקדוש ברוך הוא הרגיש ככה רוצה לדבר עם משה, אחר כך הוא הרגיש קצת אחרת. אצל בני אדם משנים את הלשון, ממשפט למשפט אנחנו מדברים אחרת. אבל בתורה צריך לדעת כלל. אם אנחנו רואים שלא מובן לנו המהלך של פשט התורה, למה היה שינוי לשון, אז צריך לדעת שהתורה מרמזת לנו שיש בזה יסודות וסודות מאוד מאוד עמוקים, שדרך השינויי לשון התורה רומזת לנו, תתבננו בדברים האלה כי אנחנו רוצים ללמד. התורה אומרת, אני רוצה ללמד אתכם דברים עמוקים מאוד. וגם בדבר הזה, בעניין של השינוי לשון בשלוש המשפחות, זה בא ללמד אותנו דבר מאוד מאוד עמוק, ההבדל בעבודה ובעניין הרוחני בין שלושת המשפחות. עכשיו קצת נסביר את הדבר הזה. נסביר מה כוונת הדברים. בני לוי, כל שבט הלוי, הם עבודתם זה בירור מידת הגבורות. כך הזוהר הקדוש כותב את זה בהרבה מאוד מקומות, עבודת הגבורות. מהי עבודת הגבורות? עבודת הגבורות מתחלקת לשלוש מדרגות עיקריות, כלליות, והם נרמזים בשלוש המשפחות האלה, והשלוש המדרגות של עבודת הלוויים בעבודת הגבורות, היא גם נרמזת בשלוש שלוש לשונות האלה. השלוש מדרגות מלמטה למעלה. הראשונים זה דווקא מררי, הם הנמוכים ביותר, ועליהם שייך להגיד את הלשון, תפקוד אותם. אחר כך בני גרשון, אצלהם כתוב גם תפקוד אותם וגם נשא ראש בני גרשון. ואצל בני קהת יש רק את הלשון, נשא את ראש בני קהת. זה שלוש מדרגות שהלוויים היו צריכים לעבוד ולברר, וזה היה תפקידם שזה נקרא בירור כל ענף הגבורות, או מידת הגבורות. המידה הראשונה היא נקראת עבודת בני מררי. עכשיו אנחנו רואים את זה מלמטה למעלה. כל מדרגה יותר גבוהה מקודמתה. המדרגה הראשונה זה בני מררי. הלשון לפקוד, אמרנו פה פירושו, הלשון פה, המשמעות של המילה תפקוד זה לספור. זה הכוונה פה בתורה. אבל המילה לפקוד, יש עוד כמה משמעויות בלשון שלנו. זה לא רק משמעות אחת. עוד לשון, עוד משמעות של לשון זה של לפקוד. זה חייב, כתוב בגמרא, חייב אדם לפקוד את אשתו טרם צאתו לדרך. זה מרמז על העניין של המצווה והייחוד בין איש ואישה, זה גם כלשון של פקידה. ככה זה כתוב בחז"ל. פה אנחנו, מזה אנחנו לומדים על עבודת בני מררי. עבודת בני מררי יש בענף הגבורות, שזה כוחות, כוחות הנפש, יש בזה מדרגות שזה איך זה מתגלה בתוכנו. המדרגה הנמוכה ביותר, שמתגלה בתוכנו הגבורות, הערת הגבורות או אש הגבורות זה בתאוות הגשמיות של העולם הזה. יש לכולנו, כולנו יודעים, כולנו מכירים את זה, יש תאוות של העולם הזה. תאוות אכילה, תאוות ממון, והתאווה הקשה ביותר מכל התאוות הגשמיות זה התאווה הידועה. תאוות הניאוף זה התאווה הכי קשה. זה נקרא אש הגבורות. כשאדם מרגיש בתוכו התעוררות, התאווה, אז עכשיו כרגע הגבורות בוערות בתוכו. מה העבודה של בני מררי? כל העבודה של בני מררי זה
התיקון וההתגברות כנגד התאוות הגשמיות בכלל, ובפרט התאווה הידועה. לכן התורה מרמזת לנו שזה עבודתם של בני מררי, בלשון הזאת תפקוד אותם, כי זה עבודתם במקום הזה. לכן לכל אדם יש הרבה עבודות לעשות, אבל יש בחינות מיוחדות שמוטלות על האדם. כל בני מררי, עיקר עבודתם זה מתגבר אצלהם מאוד התאוות של העולם הזה. התאווה הידועה מאוד מתגברת עליהם, והם צריכים לעשות הרבה עבודה כנגד התאווה הזאת. לכן, כתוב בספרים, לכן הם גם נקראים בני מררי. למה בני מררי? כל אדם שצריך לעשות עבודה במקום הזה, עובר הרבה מרירות בעולם הזה. זה כלל גדול. כל השורש המרירות בעולם הזה, זה בעבודה הזאת. לכן על זה כתוב. על העבודה הזאת כתוב רגליה יורדות מוות. למה רגליה יורדות מוות? רגליה של העבודה הזאת, להתגבר על התאווה הידועה, יורדות למוות. הם יורדים למרירות מאוד גדולה, כל הבירור הזה. אז זה נקודה ראשונה. בשבט לוי, שזה נקרא התיקון הראשון, וגם בלשון הזוהר הקדוש, כל העבודה הזאת, כנגד התאוות הגשמיות, זה נקרא בירור הנפש. יש מדרגות רוחניות באדם. המדרגה הנמוכה ביותר נקראת נפש. לכן יש נפש בהמית. הנפש הבהמית היא מתאווה את כל התאוות של העולם הזה. מה הנפש הבהמית רוצה שהאדם יעשה? כל היום רק יאכל טוב, ישתה טוב, זה טוב שיהיה גם גרעינים לפצח בדרך, כוס קפה, סיגריות, ואחר כך בשאר התאוות של העולם הזה. הנפש הבהמית רוצה תאוות של העולם הזה, היא לא רוצה שום דבר. אנחנו צריכים להיכנס למלחמה כנגדה. להשתדל להכניע אותה. כמה זה קשה בדור שלנו אנחנו יודעים, כי יש לנו בירור מאוד מאוד גדול בבחינה של הנפש הבהמית, לכן יש לנו עבודה עצומה ונוראית כנגדה. אבל צריך לדעת, אפשר לעשות את העבודה, כי הצדיק, אחר כך נראה את זה, הצדיק מלמד אותנו איך להילחם כנגד הנפש הבהמית. ובאמת, שצדיקים זוכים לתקן את הנפש הבהמית, אז מה קורה אצלהם? צריך לדעת, לא מתבטל אצלהם הנפש, אז מתגלה הנפש האלוקית. על כל מקום שיש יצרה, יש גם כנגד זה קדושה. מה זה הנפש האלוקית? הנפש האלוקית זה נפשי הביטיח בלילות, צמא לך נפשי. שאדם זוכה לבטל את הנפש הבהמית, צדיקים גדולים שזכו לבטל את הנפש הבהמית, הם היו כל הזמן בוערים באהבת השם. כי ברגע שאתה מבטל את האהבות המיותרות של העולם הזה, מיד מתגלה בתוך האדם הנפש האלוקית, שזה היה בעצם כל האור של התפילה, כל הכוח של התפילה. לכן צדיקים יכולים לעמוד שעות בתפילה ולא להרגיש שמשועממים. אנחנו, מי שמתפלל בשחרית, אז בדרך כלל המניין זה 8.5 דקות לעמוד עמידה. ואוי ואבוי לאותו שליח ציבור שיעיז לעבור בחצי דקה את ה9 דקות. מה קורה? ישר שומעים דפיקות על השולחן. מה זה הדפיקות? הדפיקות זה סילוק השכינה. אין שכינה. אדם לא יכול לסבול. מה, על מה אתה מעריך עכשיו? אתה יודע, אתה גורם לי להיות עוד דקה אחת בבית כנסת. זה ביטול כל החיים, ביטול כל המציאות. אדם אין לו סבלנות. למה אין לאדם סבלנות? כי הנפש הבהמית לא, היא לא נותנת לנו להרגיש את האור של השם, את האור של השכינה, את הנועם, את אהבת השם. לכן אנחנו רוצים להניח תפילין וישר לברוח, לברוח מהמקום הזה. אבל כשהצדיקים זוכים לבטל את הנפש הבהמית, אז מה, אז הם עומדים בבית כנסת, אז הם בכלל לא רוצים ללכת מהבית כנסת. הם אחרי 4 שעות של תפילת שחרית, הם מצטערים שנגמרה התפילה. אנחנו, קשה לנו להבין את זה היום. את המדרגה הזאת. אבל זה, זה נקרא הבחינה של הנפש האלוקית. אז כל העבודה זה כנה, לזכות שזה יאיר בתוכנו, זה העבודה כנגד הנפש הבהמית. ובאמת, עיקר העבודה כנגד הנפש הבהמית, זה ודאי, מה שאדם יכול לעשות הלכה למעשה, אם זה בשמירת המחשבה והעיניים, ודאי הוא צריך לעשות את זה. אבל עוד יותר חשוב, בדור שלנו, זה העיקר זה הדיבורים עם השם. להגיד לקדוש ברוך, אני לא רוצה את הדבר הזה. אני לא רוצה. להבין ולהאמין שזה כולו יצרה, והוא לא מתכוון לתת לי שום דבר טוב בזה. זה שהוא מרים לי כל שנייה את העיניים ונותן לי מחשבות, לא לחשוב שהוא עכשיו באמת רוצה לתת לי איזה גן עדן. זה גיהנום. זה הכל רק גיהנום. סיפר לי דבר מעניין, לפני כמה שבועות היהודי סיפר לי, ברוך השם, הוא חזר בתשובה לפני כמה חודשים, הוא אמר לי, אני הייתי אדם מאוד מאוד חסר מנוחה. אז ברור השם, התחלתי לי לחזור בתשובה, זה לא עזר, ולתן נשארתי חסר מנוחה. יום אחד מישהו אמר לי, תשמע, צריך להתחזק בשמירת העיניים. אומר, טוב, קיבלתי זה, יודעים, ברור השם, מאמינים בני מאמינים, הוא לא הבין למה, אבל הוא קיבל את זה. אומר, התחלתי לשמור את העיניים,
אומר אחרי יום, יום אחד אומר, רק שמעתי את העיניים, ופתאום הרגשתי שלווה כזאת בנפש. אנחנו לא יודעים מה עושה לנו היצר הרע. כי ביכול, בוא תסתכל, תסרוק את כל הרחוב, כי אתה תעבור את הרחוב הזה, אתה חייב להגיש דוח, בדיוק מי הלך ברחוב. אחרת יקפידו עליך, אם לא תגיד בדיוק מי עבר פה ברחוב, כמה אנשים, איך הם היו לבושים או לבושות, אוי ואבוי לך, אתה יענישו אותך על זה. ככה אדם, כאילו היצר הרע אומר את זה לאדם. אדם, ולא יודעים כמה רע הוא מכניס בתוכנו. כל השגעונות שעוברים על האדם, אדם לא חסר מנוחה, אדם עצבני, אדם כועס, הכל בא רק מהבחינה הזאת, רק ממה שאדם מסתכל, כי זה הכל כוחות של הנפש הבהמית. הנפש הבהמית משגעת אותנו ברחוב, מגיעים הביתה, אם שמתחילה לשגע אותנו בבית, אדם לא מוצא את עצמו פתאום, כועס, צועק ועצבני. כל זה זה הבירורים של הנפש הבהמית. לכן יש מרירות גדולה אצל בני מררי, לכן הם נקראים בני מררי. בני גרשון הם מדרגה אחת יותר גבוהה מבני מררי, ואצלהם שייך כבר בחינה, גם כן שייך התאוות של העולם הזה, שנרמז במילה תשקוד אותם, אבל אצלהם כבר מתחיל עבודה של בירורים במחשבה. לכן כתוב גם נשוא את ראש בני גרשון. נשיאת ראש, הכוונה, זה מרמז, זה כתוב בזוהר ובהרבה ספרים, מרמז על העניין של הבירורים, העבודה שיש לנו במחשבה לעשות. ועוד מעט להתבונן, מה זה העבודה במחשבה? אבל העיקר עבודת בני גרשון, שהם הממוצע, הם נקראים בחינת עבודה שנקראת בלשון הזוהר, עבודה שכנגד הרוח. יש רוח לא טובה, אבל יש רוח טובה. והרוח היא בלב, היא שורה בלב, הרוח היא בלב. הנפש והתאוות הם בכבד, כך כתוב בכתבי רבנו ארי. אבל הרוח היא בלב. מה זה הרוח? הרוח זה המידות שבלב. כגון הכבוד, הכעס, ההקפדה, הקנאה, אלה מידות שנמצאות בתוך הלב של האדם. כל ההרגשות האלה, לכעוס, להקפיד, לקנא, החיפוש אחרי כבוד, כל זה זה בחינת העבודה שבלב, שהיא כנגד עבודת הרוח. צריך לדעת, כל הרגשות האלה הם רגשות לא טובים, הם באים ממקום לא טוב, משורש לא טוב, והם לא רק שהם באים משורש לא טוב, הם עושים לנו את כל הצרות שיש לנו בחיים, הדברים האלה. הקינה, הכעס, ההקפדה, הם עושים לנו צרות מאוד גדולות. אחד הדברים שיותר גורמים לבעיות של שלום בית, זה הכעס וההקפדה. אם הבעל או האישה, אפילו אנחנו לא אומרים הבעל והאישה, מספיק אחד רק. אם אחד מבני הזוג יזכה לעבוד ולבטל את הכעס בתוכו, אז הוא יוריד את גן עדן לתוך הבית. כמה צער וכמה בירורים עוברים בתוך הבית, בגלל הרגשות האלה של הכעס, של ההקפדה ושל הקינה. וכל זה נקרא עבודה, זה נקרא כבר העבודה של בני גרשון. זה מצד אחד יש בזה תאוות של העולם הזה, הרגשות של העולם הזה, אבל כבר יש פה עניין של מחשבה. מדוע יש פה עניין של מחשבה? כי בעבודה כנגד הרגשות השליליים שבלב, האדם לא יכול בלי התבוננות ומחשבה, האדם לא יכול להתגבר עליהם. כי אם אדם לא חושב על הדברים, אדם לא מתבונן, מה אני מרגיש, הוא לומד להכיר את עצמו, הוא לומד להכיר מה הוא מרגיש, אדם באמת לא מבין את עצמו. לכן הזוהר אומר שאדם שלא עובד על הנקודות האלה, זה נקרא ככסילים שהולכים בחושך. אדם הולך בחושך, הוא בכלל לא מבין את מציאות, את המציאות של העולם. וצריך להבין שיש רגשות בלב שלנו, יש רגשות שהם שליליים. הם מזיקים לנו, הם מזיקים לחברה שלנו, למשפחה שלנו, לאנשים הקרובים לנו. אחר כך במעגל יותר רחב הם מזיקים לכלל עם ישראל. אבל קודם כל, שאדם יבין, זה מה שמקלקל לי את החיים. הרגשות השליליים, זה הקלקול של החיים. לא שאני לא מרוויח $10,000, אז בגלל זה כל שבוע, לא כל חודש. אז זה הבעיה שלי בחיים. הבעיה בחיים זה מה אני מרגיש בתוך הלב. שיש רגשות שליליים בלב, אז רבנו כותב בשיחות הר"ן שזה הגיהנום של האדם. אדם כועס, כתוב בגמרא, כועס, מקנא, מקפיד, למעשה עכשיו הוא בתוך גיהנום. אז הוא אומר, טוב, אם אני ארוויח $1,000,000 אני אהיה בגן עדן. אז מה, לא, אתה תהיה בגיהנום עם $1,000,000. יש כזה גיהנום עם $1,000,000, לא יודעים את זה. זה היה איזה יהודי שהוא מוערך בחצי מיליארד דולר. סיפור אמיתי. קרה לו מקרה במשפחה, הוא חי בגיהנום. אז אחיין שלו בא וסיפר לי איך לעזור לאותו יהודי. אז הוא אמר לי, אתה יודע כמה הוא עשיר? הוא לא יודע מה לעשות עם הכסף שלו. אז יש לו, הוא עשה ברזים בבית מזהב. והאדם
כל היום רק מתייסר ברגשות שליליים בתוכו, בגלל איזה מעשה שהיה, מקרה שקרה לו במשפחה, כל היום הוא רק מתייסר, אבל כשהוא פותח את המים, יש לו ברזים מזהב. אז אמרתי, כשהוא סיפר לי זה, אחיין שלו סיפר לי, אמרתי, מכאן רואים שיכול להיות בגיהנום גם ברזים מזהב, זה לא עובר כלום. יכול להיות בגיהנום יכול להיות גם BMW, יכול להיות הכל. למה? כי החיצוניות היא לא המהות הפנימית של האדם. אנשים יכולים להיות בלי, כמעט בלי שום מציאות בעולם הזה, ולהיות בגן עדן. למה? כי הלב שלהם שמח, הלב שלהם מאושר. יש להם, הם ניקו, ברגע שאדם ניקה את עצמו מהרגשות השליליים, מיד מתחיל להעיר, כמו שאמרנו קודם, שאדם מרחיק את הנפש הבהמית, מתחיל להתגלות את הנפש האלוקית. כך גם מתחיל להתגלות הרוח האלוקית. מהי הרוח האלוקית? הרוח האלוקית זה אהבה, זה שמחה, זה אהבה לבריאה, אהבה לבני אדם, אהבה לתורה, אהבה לשם. ומתוך זה, כל זה זה גם מתוך שמחה, שזה שורש כל המידות, ההרגשות החיוביים, זה אהבה ושמחה. כשהאדם מתחיל להתנקות מהקנאה, מהכעס, מההקפדה, מהרצון שלו כל הזמן לקוות, אז האדם מתנקה מזה, פתאום הוא מתחיל להרגיש אהבה ושמחה, הוא מתחיל להתאחד עם כולם. הוא מסתכל על מישהו, הוא מסתכל עליו באהבה, בעין טובה, לא בהקפדה. זה תיקון העולם. זה רבנו הבטיח שאת זה הוא יתקן בעולם. זה איפה זה כתוב שרבנו הבטיח את זה? רבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. מה זה האש שלי תוקד? אש זה ראשי תיבות, אהבה, שמחה. רבנו הבטיח, אני אעיר בעולם, הדור האחרון, שיהיו את השיגנות הכי גדולים בעולם, אני אעיר את האהבה ושמחה. זה, הוא הבטיח לנו את הנקודה הזאת. אז זה נקרא העבודה של בני גרשון, שיש בהם, הם ממוצע, בין הראש ובין הכבד, בין התאוות של העולם הזה לבין הכל הרוחות שבלב, שהעבודה שלהם זה לנקות את הלב ממידות לא טובות, מהרגשות שליליים. עוד בחינה שיש בכל זה, שזה אשרי מי שזוכה לתקן את זה, שזה הכי קשה לתקן בלב, וזה הרצון של האדם לכבוד. הרצון לכבוד זה תארר לדעת שזה התאווה הכי חזקה שיש באדם. אין תאווה יותר חזקה מכבוד בתוך הלב של האדם. רק מה? אנחנו הרבה פעמים לא מרגישים את זה. לא בגלל שזה לא קיים. זה קיים ועוד איך זה קיים. רק מה? היצרה של התאווה, של הכבוד, הוא כל כך חכם שהוא מניע אותנו כל החיים שלנו, והוא לא מראה לנו אפילו שהוא נמצא בתוכנו. ויש אנשים שאומרים, אני לא, בכלל לא רוצה כבוד. וזה כל תנועה שלהם הם רק חפשים כבוד. בכל תנועה שלהם, בכל דיבור שלהם, רבנו אומר שיש דיבורים של חן של שקר, שאדם רק מחפש איך אני עושה רושם, איך אני עושה רושם על האחרים. זה לא יודע, זה אחד הדברים שהכי קובלים את האדם להגיע באמת למקום האמיתי שלו. הרצון לכבוד. כדי לזכות לתקן את הרצון לכבוד, אי אפשר את זה, קודם כל שאדם ילמד לזהות שזה קיים בתוכו. זה עבודת בילוש. פה צריך להתקבל לעבודה באיזה משרד של בלש פרטי, בתל אביב יש כמה בלשים פרטיים מאוד מומחים, צריך ללמוד אצלם את שיטות העבודה שלהם, זה מצלמות, זה הקלטות, אדם צריך לשים מצלמות פה בתוך הלב, הקלטות ומצלמות בתוך הלב, להתחיל לראות מה הוא מרגיש, ופתאום אנחנו נראה שכמעט כל דיבור שלנו, כל מחשבה שלנו, כל רצון שלנו, קודם כל זה איך אני יכול להשיג כבוד בדבר הזה. זה, וכשאדם מתחיל לזהות את זה בתוכו, וכשהוא מזהב את זה בתוכו, אין מה לעשות, רק לצעוק לשם, השם תציל אותי. אבל לפני שצועקים לשם, זה זכות גדולה מאוד. כשאדם רואה כמה הוא רוצה כבוד, כשאדם לא ייפול בדעתו, והשם מרחם עליי, מה, אני כזה גרוע? לא, עכשיו אתה יותר טוב ממה שהיית בעבר, כי בעבר לא ידעת שאתה רוצה כבוד, עכשיו אתה יודע. וצריך לדעת, כל כדור הארץ מונה על ידי הכוח הזה. העניין של הכבוד, זה אנשים היום מקפידים על הכבוד שלהם, בן אדם יכול לזרוק היום פצצות אטומיות, רק בגלל שפגעו בכבוד שלו. יורים אחד בשני, מחריבים מדינות, זה הכל הולך רק על הנקודה הזאת שפגעו בכבוד שלו. ובאמת, עיקר הקדושה, שאדם זוכה לבטל את זה. שאדם זוכה לבטל את הרצון לכבוד, אז רבנו אומר, ממה הוא זוכה? לכבוד השם. מה זה כבוד השם? כבוד השם זה אור השם מתחיל לשרות בתוכו. האדם מתחיל להרגיש שהשכינה שורה בתוכו, כשהוא זוכה לבטל את העניין של החיפוש של הכבוד של עצמו. וצריך לדעת שהקושי של עניין הכבוד זה הערמומיות של הנחש שיש בזה. הוא לא מגלה לנו שבתנועות שלנו, במחשבות שלנו, בדיבורים שלנו, ברצונות שלנו, אנחנו מכוונים על כבוד. זה הפוך.
על כל רצון של כבוד אצל האדם יש 13 שיטות להסביר למה זה צריך להיות ככה, וכל תיקון העולם עומד אם ייתנו לי את הכבוד הזה, ואדם מאמין שבאמת זה רק לשם, זה משהו לשם שמיים. היום למשל אפשר לראות את זה, ניתן דוגמה בחריפות, אבל מהחריפות נלמד לדקות יותר. היום אנשים רצים להיות ראש ממשלה, עוד מעט יהיה בחירות, אז זה ברוך השם, יש לנו ממש גדולי הדורות בדור שלנו רצים להיות ראש ממשלה. עכשיו כל אחד שמדבר, אז אם תקשיבו למה שהם אומרים, הם אומרים זה תיקון העולם, זה אשרי אב ישראל הם יזכו לבחור בו. עכשיו למה הוא עושה, למה הוא רוצה להיות ראש ממשלה? לא בגלל הכסף, לא בגלל הכבוד, לא בגלל שמראיינים אותו הרבה, הוא פשוט, הוא בא במסירות נפש פנימית ועצובה בשביל לעזור לאב ישראל. זה ממש רואים את זה. זה כל כך, הם בעצמם מסכנים, צריך להתפלל עליהם, מסכנים, הם בתוך השקר של עצמם. מה הוא רוצה? הוא רוצה בסך הכל, הוא יהיה ראש ממשלה, לפחות 3 פעמים ביום ידברו איתו בתקשורת. יש יותר כבוד מזה? אתה יודע, זה אדם, מישהו פעם סיפר לי, הוא ראה איזה תפקיד ציבורי, אז הוא אמר לי, אחר כך, אמר לי, אתה יודע איזה מחשבה עברה לי? הוא אומר, ואם לא הייתי חסיד ברסלב, לא הייתי יודע את זה. הוא הלך להיות ראש עיר. אז מסכן, הוא היה 4 שנים ראש עיר, אחר כך זכה שפיטרו אותו. אז הוא סיפר לי שאחד המחשבות שעברו בתוכו זה, וזה רק בגלל שיש לו התבודדות כל יום, הוא ידע את זה. אומר, שבחרו בי להיות ראש עיר, אז ידעתי שהחברים שלי, שלמדתי איתם בכיתה א' וב', יגידו לחברים שלהם היום, אתם יודעים, עם פלוני למדנו באותה כיתה בכיתה א', וזה יהיה כבוד גדול מאוד בשביליו שהם למדו איתו בכיתה א'. אז איזה כבוד יש לו מזה שהוא עכשיו ראש עיר? ואנחנו לא יודעים עכשיו אמרנו את זה קצת בבדיחותה, אבל זה כל כוחות העולם. אנחנו בעצמנו, כל הזמן זה מניע אותנו. אז שאדם זוכה להבחין בזה כמה הוא רוצה את הכבוד, כמה הוא רוצה שידברו עליו ויגידו לו, יחיד בדור, בכל מיני, לא משנה במה. עכשיו, שמעתי פעם מאדמור מפוריסוב, שאדם כל כך רוצה כבוד, שבכלל לא אכפת לו אפילו מאיפה ייתנו לו כבוד, העיקר שיתנו לו כבוד. אז הוא מביא מעשה, כתוב בגמרא, מעשה בחכם, שרצה לחקור אחרי מידת הענווה. והתחיל לחקור בעיר, וראה בעיר אין ענווה. אז אמר, טוב, אני אצא מחוץ לעיר, חפש. אז שיצא מחוץ לעיר, הדבר הראשון שהוא פגש, בתקופת הגמרא היה מחלה שנקראת מצורעים, והמצורעים היו מוצאים אותם מחוץ לעיר, כי אסור שהם יהיו בעיר. אז איפה הם היו ישנים, איפה הם היו, עד שהם התרפו, היו ערימות זבל. מחוץ לעיר היה ערימות זבל. אז המצורעים היו החיים ליד ערימות זבל. אז החכם אמר, פה ודאי נמצא ענווה, גם מצורעים, גם בדד, מחוץ למחנה, גם ליד ערימות זבל, פה ודאי נמצא ענווה. אז הוא הלך לשמוע, הוא ראה שאתם מצורעים מדברים, הוא הלך לשמוע אותם, מה הם מדברים? אז הוא שמע, זה כתוב בגמרא, שמע מצורע אחד אומר לשני, ערימת זבל שלי יותר גבוהה מערימת זבל שלך. אז אפילו, אז הוא הבין, אפילו פה בא הדבר הזה. למה? כי זה, הבחינה הזאת, אז האדמו"ר מפוריסוב אמר לנו שכל השיחות שלנו זה, ערימת זבל שלי יותר גבוהה מערימת זבל שלך. יש לי מכונית יותר יפה, יש לי כובע יותר עגול, יש לי פאות יותר ארוכות, כל אחד עם השיגונות שלו. אז זה הכל דמיונות של העולם הזה. הפנימיות של הדבר זה הרצון לכבוד, הרצון שכבדו את האדם. אבל האדם שזוכה לבטל את זה, אדם מתבונן בזה, קודם כל צריך להבחין בזה. לכן אמרנו, זה בלש פרטי. אדם ישים מצלמות, הקלטות על הלב שלו, יתחיל להרגיש, להבחין בלב שלו, איך הוא מחפש את זה, ברגע שהוא מזהה את זה, מיד להגיד לשם, השם תרחם עליי, תעזור לי אתה. זה דבר אחד. נקודה שנייה שמאוד מאוד עוזרת לבטל את זה, רבנו אומר שזה אחד העצות היסודיות שרבנו מגלה לנו, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. צריך לדעת, כל פעם שמבזים בן אדם, הוא זוכה לשתוק, הוא באותו רגע זכה לבטל אין ספור רצונות, ובכוחות של כבוד שיש בתוכו. לכן זו נקודה מאוד מאוד יסודית, מאוד מאוד עמוקה הדבר הזה. ומה אדם זוכה? כשאדם זוכה לבטל את הכבוד, אז מה הוא זוכה? אז הוא זוכה, קודם כל, עכשיו הוא כבר יסבול מזה, אבל קודם כל הסבל שלו יהיה שיכבדו אותו. מסכן, יכבדו אותו. אבל מה שהוא יזכה באמת זה כבוד השם. מה זה כבוד השם? השכינה מתחילה לשרות בליבו. מתחיל להרגיש הרגשות אחרות לגמרי בלב, אהבת השם, יראת השם, קשר, חיבור
הרבה יותר עמוק, הרבה יותר פנימי עם הקדוש ברוך הוא, שזה התיקון של הכבוד, של הדמיונות של העולם הזה, אז הוא מתחיל לזכות בבחינה של כבוד השם. היה אחד מהצדיקים, השפת אמת, הוא היה מהדמורי גור, אז הוא הקשה קושייה. היה לו קושייה על משנה בפרקי אבות. כתוב בפרקי אבות, כל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. וכל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אז השפת אמת אמר, את רישה, את התחלת המשנה אני מבין. אדם רודף אחרי כבוד, ראוי שהכבוד יברח ממנו. אמר, את זה אני מבין. זה מובן לי. אבל את הסוף של המשנה אני לא מבין, הוא אמר. למה? הוא אומר, מדובר פה באיזה צדיק, סוף כל סוף יש איזה יהודי צדיק שבורח מהכבוד. למה הוא צריך להנש שהכבוד ירדוף אחריו? סוף כל סוף יש לנו יהודי שבורח באמת מהכבוד. למה הכבוד רודף אחריו? אז זה יקשה שפת אמת. אז הוא יקשה וגם הוא תירץ את זה. אז הוא אמר, הכבוד רוצה לחזור הביתה. יש לו בית, לכבוד יש בית, ששם המקום שלו. הוא רוצה לחזור הביתה. הוא יודע, בן אדם שבורח ממנו, מה יעשה? הוא אמר, אני ארדוף אחריו בכל הכוח, אני אשיג אותו. אני יותר מהיר ממנו, אני אשיג אותו. מה האדם הזה יעשה? הוא לא רוצה אותי. אז מה הוא יעשה? הוא יחזיר את הכבוד, הוא יחזיר אותי למקום שלי. מה המקום של הכבוד? מי הוא זה מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד. כל הכבוד זה של הקדוש ברוך הוא. אדם שבורח מהכבוד, מתחילים לכבד אותו, מה הוא אומר? לעצמו, לאחרים, הוא אומר, מה אתם מכבדים אותי? על מה אתם מכבדים אותי? על מה, על, על המתנות של הקדוש ברוך הוא? תכבדו אותו שהוא נתן את המתנות האלה. אתם אומרים לבן אדם, אתה מאוד מוכשר. תגידו לקדוש ברוך הוא, תראו שכל הכישרונות זה מתנה של הקדוש ברוך הוא, מה אתם מכבדים אותי? אז השפת אמת אמר, לכן הכבוד רודף אחרי מי שבורח ממנו. הוא יודע שהוא יחזיר אותו למקום האמיתי שלו, למלך הכבוד, להחזיר אותו לקדוש ברוך הוא. אז זה הנקודה השנייה, שזה נקרא הבירור של בני גרשון. שבני גרשון זה הבירור של המידות שבלב. עכשיו, הנקודה השלישית, המשפחה, השלישית שהיא הראשונה לפי הסדר, זה בני קהת. אצל בני קהת כתוב, רק כתוב את הלשון הזאת, נשוא את ראש בני קהת. זה מרמז לנו שהעבודה של בני קהת זה עבודה אחרת לגמרי. זה נקרא העבודה של הבירור בדעת. זה לא עבודה של עמידות, זה לא עבודה של התאוות, זה עבודה של הבירור במחשבה ובדעת, שזה מה שרבנו אמר, שהעבודה של הצדיקים זה מלאך קדוש. נסביר קצת מה כוונת הדברים. יש צדיקים שהם בחינת בני קהת, הם כבר, הצדיקים האלה, אין להם כבר מידות רעות ואין להם כבר תאוות של העולם הזה. הם זכו לתקן את זה, הם זכו להתגבר על זה ולבטל את זה בכל מכל. אז אין להם כבר יצרה שבלב. אז מה יש להם, מה נשאר להם, איזה עבודה נשאר להם לעשות בעולם הזה? אז הכתוב, חז"ל אומרים, העבודה שלהם זה לדעת ולהבין לפעמים מעצמם מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתם. ולפעמים משמיים מתאים אותם, והם צריכים לזכות להבין מתוך התבוננות, מתוך מחשבה, מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה. אני אתן דוגמה לדבר. משה רבנו שמע, מהקדוש ברוך הוא לפני מתן תורה, אמר לו בוו בסיוון למחר תכין את עם ישראל היום ומחר ואחר כך יהיה מתן תורה. לפי התאריכים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, התאריך יצא שמתן תורה היה צריך להיות בתאריך של וו בסיוון. לפי שיטה בגמרא, שככה אנחנו גם פוסקים להלכה, זה נקרא השיטה של רבי יוסי, רבי יוסי אומר מתן תורה היה בזין בסיוון, לא בוו בסיוון. שואל את הגמרא, אבל תראה שהפסוקים כתוב שזה בוו בסיוון. אמר להם רבי יוסי, נכון, אתם צודקים, הקדוש ברוך הוא אמר שמתן תורה יהיה בוו בסיוון. משה רבנו הוסיף יום אחד מדעתו, ואמר לה, והחליט שמתן תורה לא יהיה בוו בסיוון, מתן תורה יהיה בזין בסיוון. והקדוש ברוך הוא הסכים איתו. זה נקרא משה הוסיף יום אחד מדעתו. מה זה פה? מה הולך פה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, בוו בסיוון מתן תורה. אתה בא ומחליט שזה יהיה בזין בסיוון? איזה מין דבר זה? איך יכול להיות כזה דבר? אלא, והפלא שאנחנו רואים, שחז"ל אומרים, והקדוש ברוך הוא הסכים עם דעתו של משה רבנו. רבנו מסביר, יש לצדיקים לפעמים, למשה רבנו לא היה פה יצר הרע. מה אכפת למשה רבנו אם מתן תורה יהיה בוו בסיוון, בזין בסיוון? אלא משה רבנו הבין מדעתו, שלמרות שהקדוש ברוך הוא אמר לו מתן תורה בוו בסיוון, היה לו השגה כזאת, שבסופו של דבר גם התבררה אמת, שמתן תורה יהיה בזין בסיוון. והוא המתין למתן תורה עוד יום אחד. היה לו השגה כזאת. אנחנו לא יודעים, זו השגה גבוהה מאוד, אבל היה לו הבנה כזאת.
אז העבודה של משה רבנו זה לברר מה באמת צריך להיות, בוו או בזין בסיוון. והוא צריך להבין את זה מעצמו. דוגמה נוספת, דוגמה נוספת לדבר. כתוב במדרש שהקדוש ברוך אמר לאברהם אבינו, קח את בנך, את יחידך, את בנך אשר אהבת, את יצחק, ועלהו לי לעולה לאחד הערים. אברהם אבינו שמע את זה, אנחנו יודעים, ויחבוש את חמורו, השכם בבוקר, לקח את יצחק. אומר המדרש, מדרש תנחומה, אומר המדרש, אברהם הולך עם יצחק, הולך איתו לעקוד אותו על הר המוריה. בא אליו בחור, בא אליו בחור, אומר לו, אברהם, לאן אתה הולך? אומר לו, אני הולך ללמוד תורה עם יצחק. לא רצה להגיד לו. כל זה, הוא לא שיקר, הוא באמת בדרך לומד איתו תורה. מה, אם יש עוד דברים, הוא לא צריך להגיד את זה לכל אחד. אמר לו הבחור, כך כתוב במדרש, אמר לו הבחור לאברהם אבינו, אברהם, אני יודע שאתה הולך לשחוט את יצחק. אני יודע שאתה הולך לשחוט את יצחק. מאיפה אני יודע? אני אגיד לך מאיפה אני יודע. אני מלאך שהקדוש ברוך הוא שלח אותי להציל אותך, כי אתמול מי שאמר לך, עליהו לעולה, זה היה סמך מם. ואני, הקדוש ברוך הוא, אני אומר לו הבחור, אני מלאך שהקדוש ברוך הוא שלח אותי להציל אותך מהחטא הזה. מי זה היה הבחור? אומר המדרש, זה הסמך מם בעצמו. הסמך מם בא להגיד לאברהם אבינו, מי שאמר לך אתמול לעקוד את יצחק, זה היה הסמך מם. איזה הטעיה, איזה הטעיה. אברהם אבינו פה צריך להבין מדעתו. זה אמת או לא אמת מה שהוא אומר לי? זה לא פה עניין של רצונות. הרצון שלו זה לעשות רצון לקדוש ברוך הוא, אבל מה באמת הרצון של הקדוש ברוך הוא? לקחת אותו, להעלות אותו, או שאולי הבחור הזה שהוא עכשיו בא מספר לי שהוא מלאך, והוא באמת רואה, אני רואה שהוא יודע דברים שלא יכול להיות שידע. אמר אברהם אבינו לסמך מהם, לך ממני, לא מקשיב לך בכלל. הלך. לא קיבל אותו, הלך. אומר המדרש, למחרת הוא בא אל יצחק. אמר לו, יצחק, לאן אתה הולך? אמר לו, ללמוד תורה עם אבא. אומר לו, תשמע, אתה לא הולך ללמוד תורה עם אבא, בוא אני אסביר לך. אבא שלך הולך לשחוט אותך. אז אמר לו, רוצה לשחוט אותי? ישחוט אותי. אומר לו, וזה הסמך מם. אומר לו, הסמך מם. אתה לא מבין, הרי אבא שלך כל הזמן דיבר נגד זה להקריב את הילדים קורבנות. אתה בעצמך התחנכת אצל אברהם, הוא הרבה שלך. כמה פעמים שמעת ממנו שאסור לעשות כזאת עבירה? עכשיו, פתאום הוא הולך לשחוט אותך? אתה לא מבין, הוא בן 137. זה לא צעיר. וידוע, בגיל הזה, הדעת קצת מתבלבלת. קוראים לזה היום בלשון מודרנית סנילי. אומר לו, תשמע, הוא קצת מבולבל בדעתו. אתה לא מבין את זה? אם אתה לא תתנגד לו, אתה מוסר את עצמך שהוא יעשה עבירה מאוד חמורה. אמר לו, יצחק, איני שומע לך, מה שאבא שלי ירצה לעשות, יעשה איתי. ושלח אותו. מאיפה אברהם ויצחק ידעו לשלוח את הסמך מהם? זה נקרא בירורים של מלאך קדוש. זה להשיג מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה. מה הקדוש ברוך הוא באמת רוצה מאיתנו. יונדה, איזה לנטרה? מספר 754-0801 חוסמת. ביקשו לבוא להזיז את האוטו. עוד מעשה אחד שאנחנו רואים בירורים שהם נקראים בירורים של המחשבה. כתוב שבזמן שעם ישראל היה בגלות בבל, בזמן הם היו תחת המלכות של נבוכדנצר, הוא עשה פסל זהב ענק, והוא רצה שכל עם ישראל, עוד אומות, ובעיקר אבל כמובנותו הייתה לעם ישראל, השתחוו לפסל. עכשיו למה הוא רצה? הוא לא עשה את הפסל בשביל עבודה זרה, אלא הוא עשה את הפסל לכבוד המלכות. הוא רצה להכניע ולהשפיל את עם ישראל, והוא ידע שעל ידי זה הוא יוכל יותר לשלוט על עם ישראל. היה לו חשבונות גדולים לנבוכדנצר בזה. אם זה היה עבודה זרה, עם ישראל לא היה משתחווה, כי זה אסור, זה איסור על פי התורה. עם ישראל היה מוסר את הנפש. הבעיה שהוא לא עשה את זה בתור עבודה זרה, הוא עשה את זה בתור כבוד. כמו אנחנו קוראים לזה היום אנדרטה. עשה אנדרטה זכר לעצמי. הוא כל הזמן היה רק מעלל את עצמו, זה שיא הגאווה והכבוד. אז עשה אנדרטה לכבודו, לכבוד מלכות בבל. מלך בבל. עכשיו להשתחוות זה לא עניין של עבודה זרה, זה רק ביטוי של כבוד למלך. אין בזה איסור שאדם חייב למסור את הנפש. לכן היו שלושה צדיקים, חנניה, מישאל ועזריה, ולא ידעו מה האמת. הם רצו למסור את הנפש, כי רצו לקדש שם שמיים ברבים, אבל הם לא ידעו מה האמת. הם אמרו, השאלה אם מותר לנו להרג במקום הזה. אם זה עבודה זרה, אין לנו שאלה, אנחנו חייבים להרג. אבל אם זה לא עבודה זרה, זה לא בטוח שמותר לנו למסור את הנפש.
כתוב שהם לא ידעו, הם הלכו לרב שלהם. היה להם רב, חנניה מישאל ועזריה, זה היה יחזקאל הנביא. אמרו לו, רבנו, הרבה, תגיד לנו, אנחנו רוצים למסור את הנפש, אנחנו לא יודעים אם מותר לנו. אמר להם יחזקאל הנביא, גם אני לא יודע. אבל תחכו פה, בואו, שבו קצת, תאכלו קצת, תעשו התבודדות כמה דקות, אני אלך זה, אני אכנס לחדר, יש לי חדר התבודדות, בנבואה, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. הלך ושאל את הקדוש ברוך הוא. יחזקאל הנביא שאל את הקדוש ברוך הוא, מותר להם למסור את הנפש? הקדוש ברוך הוא ענה לו בלשון כזאת, לא רוצה אותם, לא רוצה את המסירות נפש שלהם, לא אכפת לי מהם בכלל, תגיד להם שאין לי עניין בהם. כביכול הקדוש ברוך הוא אמר דברים של כעס. שאמר את זה בצער גדול, יחזקאל אמר לחנניה מישאל ועזריה, אמר להם בצער גדול, אם יצאו מיחזקאל הנביא, אמרו בדרך, רגע, לפני שמחליטים, אדם יהודי לפני שהוא מחליט, קודם כל תעשה כמה דקות יישוב הדעת. לך הצידה, תתפלל קצת, תיישב את הדעת. עשו התבודדות, עשו שיחת חברים. חנניה מישאל ועזריה עשו שיחת חברים, מה האמת? מה נעשה? יחזקאל, הקדוש ברוך הוא אמר לנו דרך יחזקאל הנביא, לא רוצה אתכם, לא מעוניין בכם. אמרו חנניה מישאל ועזריה, רוצה, לא רוצה, אנחנו מוסרים את הנפש. וקיבלו על עצמם מסירות נפש. ובזכות זה עשו תיקון עצום ונורא, והקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים ונפלאות לשלושת הצדיקים האלה. זה היה להם הטעיה, הטעיה, והם היו צריכים לברר את ההטעיה הזאת. דוגמה נוספת לעניין של הטעיה, פרשת השבוע. פרשת השבוע, פרשת שלח לך. זה הפרשה של המרגלים. המרגלים, אומרים, המרגלים נשלחו על ידי משה רבנו לראות את הארץ, חזרו, חזרו מזה, חזרו מארץ ישראל. מה הם אומרים למשה רבנו? מה כתוב? ארץ זבת חלב ודבש, כן, זה נכון. ארץ זבת חלב ודבש, זה אנחנו מקבלים. אבל הם אומרים, אפס כי אז העם היושב בארץ, והרים בצורות גדולות מאוד בשמיים, וגם ילידי הענק ראינו שם, וכולי, מספרים איזה עוצמות יש בעם ישראל, ענקים, נפילים, בני נפילים. אי אפשר לכבוש את הארץ הזאת. בוא נתבונן קצת במעשה הזה, אז כולם מבינים, בפשט, המרגלים באו ואמרו, תשמע, יותר מדי חזקים, אי אפשר לכבוש את זה. צריך לדעת שאי אפשר בכלל לפרש ככה את הפרשה. את הסיפור הזה אי אפשר בכלל לפרש בצורה כזאת. זה בכלל בכלל לא נכון. בוא נתבונן למה. הסיפור של המרגלים, מתי זה היה? עם ישראל יצא מארץ מצרים בפסח. שנה ושלושה חודשים אחרי זה נשלחו המרגלים. זאת אומרת שבסך הכל, שנה אחרי מתן תורה, המרגלים נשלחו לתור את הארץ. עם ישראל קיבל את התורה בזין בסיוון, ובקף תת סיוון, שנה אחרי זה, לא איזה שנה, ושלושה שבועות אחרי זה, המרגלים יצאו לתור את הארץ 40 יום ו-40 לילה. מי זה המרגלים? כתוב שהמרגלים ראשי בני ישראל המה. משה רבנו בחר אנשים גדולים מאוד מאוד בעם ישראל מכל שבט. והראיה לגדולתם, שלפחות שניים מהם אנחנו מכירים, משבט אפרים יהושע בן נון, המנהיג של עם ישראל אחרי משה, משבט יהודה כלב בן יפונה, שהיה אחר כך ראש הסנהדרין, ראש חכמי ישראל. זה, מכאן אנחנו רואים את גדולתם של המרגלים, וגם כתוב בתורה, ראשי בני ישראל המה. עם ישראל שנה אחת אחרי מתן תורה ואחרי יציאת מצרים. בוא נתבונן מה, איפה, באיזה מציאות ומה הם רואים עם ישראל בשנתיים לפני שהמרגלים הולכים לדרך. לפני, רק שנתיים לפני זה משה הגיע למצרים. 10 מכות הפך את כל מצרים. אחרי זה מכת בכורות, קריאת ים סוף. אחרי קריאת ים סוף מלחמת עמלק. יותר גדול מהכל מתן תורה. אחר כך האש יורדת במשכן. ראשי בני ישראל, אנשים הגדולים ביותר בעם, מהגדולים ביותר בעם ישראל, בשנתיים האחרונות רק רואים את הקדוש ברוך הוא עין בעין. כל יום הם רואים ניסים, הם אוכלים מן. הם מן וסלב הם אוכלים, בכלל לא דברים שהם צריכים להכין אוכל. הם רואים, הם חיים בתוך מציאות של ניסים, יום יום. ראיתם המלאק בא עליכם, ראיתם מה קרה. יהושע בן נון יצא ואספו וביטל את המלאקים מן העולם. קריעת ים סוף. אחרי שאתם רואים את כל הניסים האלה, אתם באים ואומרים, כן, הארץ טובה. אבל תשמע, אנשים חזקים שם. ממי אתם מפחדים? אחרי שראיתם כאלה ניסים, אתם מפחדים מהדבר, מהערים בצורות בשמיים, אתם מפחדים מהעם היושב בארץ ישראל? אבל באמת יותר חריף מזה, זה ההמשך של הדברים שלהם. מה כתוב בהמשך? והאנשים אשר עלו עמו, הכוונה עם כלב בן יפונה, אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. הוא כל כך חזק, חזק ממנו. מה הכוונה חזק ממנו? בפשט של הפסוק כתוב הוא חזק מאיתנו, אבל הגמרא במסכת סוטה, בדף ל"ה אומרת, כי חזק הוא ממנו.
הוא חזק, הם יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא. ככה זה הפירוש. בעל הטורים ועוד מפרשים מסבירים את זה. שהמרגלים באו ואמרו, משל למה הדבר דומה? המרגלים אמרו, אפילו בעל הבית, הכוונה לקדוש ברוך הוא, ישים את כליו בארץ ישראל, לא יוכל להוציא את הכלים מארץ ישראל. זה, אתם באים, אחרי שאתם שנתיים ימים רואים את הכוח ואת הגדולה של הקדוש ברוך הוא, ראיתם את מתן תורה, את כל צבאות המלאכים, כל העולמות נפתחו לפניכם, שמעתם, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אתם באים עכשיו ואומרים כזה שטות, האנשים האלה שגרים בארץ ישראל, אז ארץ כנען, יותר, לא רק יותר חזקים מאיתנו, יותר חזקים גם מהקדוש ברוך הוא. כדי להדגיש את הדברים הם אומרים משל. מהו המשל? המשל הוא, אם בעל הבית, הכוונה הקדוש ברוך הוא, ישים את הכלים שלו, לא יוכל להוציא את זה משם. זה נראה, אם הפירוש הוא לפי פשוטו, זה לא נראה שיש פה בעיה של רוחנית. זה אשפוז במחלקה סגורה. זה נראה שיגעון גמור הדבר הזה. מה זה קשור עכשיו לבוא ולטעון כאלה טענות, לטעון כאלה טענות? זה לא יכול להיות הפירוש של הטענות האלה. לכן, באמת כל עניין חטא המרגלים זה עניין אחר לגמרי. אמרנו את השאלות האלה רק לעורר שזה באמת עניין אחר לגמרי. זה לא יכול להיות שזה מה שהמרגלים טענו. כי הם לא היו טוענים, כאלה טענות של שטות והבל. תשמע, ראיתי אנשים, ראינו שם בריונים. הם יודעים, יש להם חגורה שחורה בג'יו-ג'יסו. הם יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא. להגיד כזה דבר, יש שטות יותר גדולה מזה. לכן, באמת עומק הדבר שהפירוש של חטא המרגלים זה פירוש אחר לגמרי. זה ודאי שזה חייב להיות פירוש אחר לגמרי. ולא רק זה, ואנחנו רואים שאין לך מכל, היו עשרה, כתוב, עשרה ניסיונות, עם ישראל ניסה את הקדוש ברוך הוא במדבר, ובכמה וכמה בחינות. ואין לך אבון וחטא בכל דור המדבר שהשאיר את הרושם שלו יותר מחטא המרגלים מכל החטאים שהיו שם, אפילו יותר מחטא העגל. כי לפני חטא המרגלים, נראה את זה בהמשך, אם המרגלים היו באים ואומרים, הארץ טובה, מה אתם יודעים מה היה קורה אם הם היו אומרים את זה? כל זה, מתי הם חזרו? הם היו 40 יום, הם יצאו בקף תת סיוון, זה ערב ראש חודש תמוז, כל חודש תמוז 30 יום, עוד ועוד יום אחד מסיוון, ותשעה ימים מחודש אב, בתשעה באב הם חזרו. אם הם היו חוזרים והיו אומרים הארץ טובה מאוד מאוד, מה שהיה קורה, אבל כתוב בספרים, מיד משה רבנו ועם ישראל היו נכנסים לארץ ישראל, בתת וב באב, שישה ימים אחרי זה, משה היה בונה את בית המקדש בירושלים, והיה מגיע התיקון של העולם. היינו, אילולי חטא המרגלים, אנחנו היינו כבר 3,000 שנה כבר בתיקון, בכלל בימות משיח. זה היה ערב הגאולה כל הזה. והפגם הזה של המרגלים מעכב עד היום את העניין של הגאולה. עד כדי כך זה היה חמור. אז צריך להבין מה היה החטא שלהם. כפשוטו זה ודאי לא אפשר להגיד את זה. הנקודה היא באמת מאוד עמוקה. המרגלים ראו, הם היו באמת אנשים גדולים מאוד, והם ראו דברים רוחניים מאוד מאוד גבוהים, והם ידעו מה העבודה של עם ישראל, מה העבודה של עם ישראל, העבודה של האדם היהודי. העבודה שלנו זה לבוא לעולם הזה, אנחנו באים לעולם הזה, ובתוך מציאות העולם אנחנו עומדים ומתמודדים עם קשיים, יש לנו ניסיונות, יצר טוב ויצר רע, ועל ידי התגברות שלנו, על ידי שאנחנו מתגברים, אנחנו מחזקים את היצר הטוב, על ידי זה אנחנו מבטלים את היצר הרע. זה בפשטות, בצורה פשוטה מאוד, להסביר את העבודה שלנו. המרגלים ידעו שלכל מקום ולכל זמן יש את העבודה הרוחנית שלו. בשעה שהם נכנסו לארץ ישראל, הם ראו את ההבדל בין העבודה הרוחנית של עם ישראל במדבר לבין העבודה הרוחנית של עם ישראל שתהיה בארץ ישראל. ומה הם ראו? שבארץ ישראל, שוודאי שקדושת ארץ ישראל גבוהה לאין שיעור מכל מקום אחר, ובוודאי מהמדבר, עם כל זה, יש שם קדושה, יש שם יצר טוב, הוא מאוד מאוד רוחני, מאוד מאוד גבוה. אבל בגלל שהוא כל כך גבוה, הקדושה שם, ממתין להם שם עבודה מאוד מאוד קשה כנגד כל התומה וכנגד כל הקליפה שמסתירה את קדושת ארץ ישראל. הם ראו איזה עבודה רוחנית הולכת להיות להם בארץ ישראל. העבודה הזאת נקראת, בקבלה זה נקרא סוד בירור הכלים השבורים. ככה זה מושג בקבלה. זה מה שהם אמרו. שהם אמרו אפילו בעל הבית לא יכול להוציא את כליו משם. הם התכוונו להגיד,
אפילו הקדוש ברוך הוא עוד לא יכול לעשות את בירור הכלים פה. לא שהוא לא, הוא לא, הוא כל יכול ודאי, אבל הוא קבע סדר הנהגה. סדר ההנהגה היא שהקדוש ברוך הוא כביכול בעצמו לא יכול לעשות את כל העבודה הזאת. למה לא? מדוע הוא לא יכול לעשות את כל העבודה הזאת? מדוע עוד לא הגיע הזמן? הדבר הראשון, אומר הרבי מקומרנה, ברגע שנרסו לארץ ישראל, לפני זה הם היו מלאכים. היה להם ניסיונות, אבל איפה הניסיונות שלהם היו? בדבקות, בבירורים רוחניים מאוד גבוהים. אומר, ברגע שנרסו לארץ ישראל, המרגלים, רק עזבו את משה, עזבו את המדבר, עשו פסיעה אחת בתוך ארץ ישראל, פתאום כל המידות הלא טובות, כעס, הקפדה, קנאה, הכל קפץ עליהם בחזרה. פתאום הם ראו איזה עבודה רוחנית עצומה הולכת להיות להם בתוך ארץ ישראל. זה דבר אחד. דבר שני, כתוב, גם קומרנה כותב את זה, ועוד ספרים כותבים את זה, אחידה ועוד כותבים. היה להם גם חשבון שלם בדבר הזה. הם אמרו, כמה זמן היה צריך להיות גלות מצרים? כמה זמן הייתה צריך להיות? ועבדום ועינום 400 שנה. הגלות מצרים, תיקון נשמות ישראל, היה מיועד להיות במצרים 400 שנה. בפועל, כמה שנים היו בגלות מצרים בפועל? 210. זאת אומרת שכמה חסר להם? 190 שנה. המרגלים אמרו, למה אנחנו לא יכולים להיכנס לארץ ישראל? כי חסר לנו העבודה של 190 שנה של גלות מצרים. לכן אנחנו לא יכולים, לא במדרגה רוחנית, לתקן את קדושת ארץ ישראל. כל זה היה הסברות שלהם. לכן כי חזק הוא ממנו, כתוב בספרים הקדושים, כי חזק הוא ממנו, ראשי תיבות בשפי תיבות זה 190, שהם רמזו בזה, למה אנחנו לא יכולים לעשות את העבודה הזאת, חסר לנו עדיין העבודה של הגלות. מה הם באו ואמרו למשה רבנו? אמרו למשה רבנו, משה, אנחנו אוהבים אותך, אבל תשמע, אתה כזה צדיק, אתה כזה קדוש, אתה לא מבין איפה אנחנו נמצאים. אני אומר, אנחנו אומרים לך, היינו בארץ ישראל, זה לא פשוט שם, יש שם יצרה מאוד גדול. והם באו להציע עצה למשה, הם אמרו למשה רבנו, אתה יודע מה, משה, יש לנו עצה, יש פה מן, יש פה סלב, יש פה באר, מה חסר לנו? בוא נשב עוד דור אחד, בוא נשב ביחד, יחד איתך. כל יום תלמד אותנו ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, חומש, משנה, מדרש, שולחן ערוך. תגיד לנו שיחות בהתחזקות כל ערב, נשב 40 שנה, אנחנו מקבלים על עצמנו כל יום שעה התבודדות, נתקן את עצמנו, נזכך את עצמנו, עוד 40 שנה נוכל להיכנס לארץ ישראל. זה ממש היה לשם שמיים. הם באים עם נקודות מאוד מאוד טובות. והם ראו, וכתוב בכל הספרים הכתובים, הם לא טעו בשום דבר. כל מה שהם אמרו זה היה אמת. קדושת ארץ ישראל הייתה גבוהה מאוד. הקליפות שכנגד קדושת ארץ ישראל היו קליפות קשות מאוד. הם צדקו שעדיין לא היה חסר את 190 שנה. הם צדקו בכל דבריהם. ואתה רואה שהאבון שלהם גרם את הפגם הכי גדול של דור המדבר. אז אם הם כל כך צדקו, אז למה זה נקרא אבון כל כך קשה? הסיבה היא, זה כתוב בכל הספרים, הסיבה שנכון, אתם רואים דברים נפלאים מאוד, אתם רוחניים מאוד, אתם גדולים מאוד, אתם צדיקים מאוד גדולים, אתם רואים הכל אמת, אתם ראיתם אמת. מה משה אמר? משה אמר, בואו נעסוב את ההר הזה, נלך לארץ. בואו נלך מיד לארץ. איי, אבל משה, תראה, הנה אנחנו ראינו. כן, אתם ראיתם? גם אני ראיתי. גם משה אומר להם, מה שאתם ראיתם, גם אני ראיתי. ועם כל זה אני אומר לכם, בואו ניכנס עכשיו מיד לארץ. זה היה האבון שלהם. לא שהם טעו, הם לא טעו בשום דבר. כל מה שהם אמרו אמת. כל מה שהם ראו זה אמת. אבל משה רואה את האמת לאמיתה. ומשה ראה שאם אתם תשמעו לי, ועכשיו נלך ביחד לארץ ישראל, אז כל מה שראיתם בבירור ובעבודה ובקליפות וביצרה שיש בארץ ישראל, נכון, אתם רואים הכל אמת. אם הייתם מתבטלים למשה רבנו, בהתבטלות הזאת הייתם מבטלים את הכל. זה היה הנקודה של לבטל את הכל רק בהתבטלות למשה רבנו. אז אתם רואים, יש לכם השגות רוחניות מאוד גבוהות. עכשיו, אבל זה הנקודה, זה כל הספרים כותבים. כל הנקודה הייתה לברר את הביטול למשה רבנו. ואם הם היו מבטלים את משה רבנו, באותו רגע, אם המרגלים היו באים ואומרים, הכל טוב, הכל בסדר, הכל אמת, משה, מה שאתה אומר לך אנחנו עושים, היו מתגברים על היצרה שלהם לא לשמוע למשה, ובזה היו מתקנים את כל העולמות. הכל כבר היה מגיע לתיקון השלם שלו. זה הכל עמד על הנקודה הזאת. ומה הייתה הנקודה שלהם? הנקודה שלהם הייתה בשתי בחינות.
בבחינה אחת זה הייתה שהם ראו שהיצר הרע יותר חזק מהם, והם צדקו בזה, היצר הרע באמת היה יותר חזק מהם, רק שאם הם היו שומעים למשה, הם היו מקבלים כזה כוח ביצר הטוב, שהיו יכולים לבטל את היצר הרע שאתם רואים את זה עכשיו. זה הם לא ידעו. נקודה אחת, הנקודה השנייה שהם כתוב, וילונו כל העדה. מה? תראה מה קורה. מה הם התחילו לעשות? התחילו לפקוט. מר לי, קשה לי, תראה איזה יצר הרע יש, אני לא יכול להתגבר עליו, הוא יותר חזק ממני. אבל משה אומר לכם, הכל בסדר. אז הם פגמו בבחינה הזאת, שהם פגמו בזה שנכנסו לעצבות. ממה נכנסתם לעצבות? ממה נכנסתם לעצבות? מדמיונות נכנסתם לעצבות. זה נקרא בירור המדמה. היצר הבא הכניס לכם דמיונות, שאתם לא יכולים להתגבר על היצר הרע, ועכשיו נהייתם עצובים, אז יש פה שתי דברים. אחד, שלא האמנתם למשה, דבר שני, שנכנסתם לעצבות. אומרים חז"ל, זה נקרא בחייה לחינם, זה סיבת חורבן בית המקדש. כל סיבת הגלות היא מתחילה מהנקודה הזאת. שאדם נכנס לעצבות בגלל המצב הרוחני שלו, זה סיבת חורבן בית המקדש. כי הצדיק אומר לך, אין שום יוש בעולם כלל. אומר לך, מה? אומר, אבל תראה איזה יצרה שיש לי. בסדר, יש לך היצרה הכי גדול בעולם ואתה גם צודק בזה. אתה רואה אמת. אתה רואה באמת, יש לך את היצרה הכי גדול בעולם. לך תשאל את משה רבנו, את הצדיק האמת, מה הוא אומר לך לעשות עם זה? מה הצדיק אומר? אומר, תעשה מחאה, תעשה רצונות, רק כך תרקוד ותהיה בשמחה. בזה תתקן את זה. אז מה הבן אדם? אם אדם זוכר להקשיב, אז הוא באמת בשמחה. אבל ברגע שהוא לא מקבל את העצה, וילונו כל העדה בלילה ההוא. ואומרים, החזל ידוע. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה לחינם. עכשיו תפקו בלילה הזה בחייה לדורות. חורבן בית המקדש. זה ליל תשעה באב. עכשיו רושבים ואומרים קינות. בשורש על מה אנחנו אומרים קינות? על זה שנכנסנו לעצבות מהחוסר יכולת שלנו בעצם להתגבר כנגד היצר הרע. לכן המהות הפנימית של הכל זה כל הבירור, והוא באמת, כמו שכתוב, זה הבירור של הגלות, זה הבירור של הגאולה. יש עוד מכונית? זה העבודה של דור המדבר, של המרגלים, היה גם בבחינת מלאך קדוש, בבחינת בירור בדעת. מה האמת? אתם רואים אמת מסוימת. אתם רואים אמת, אתם רואים את האמת שאי אפשר להיכנס לארץ ישראל. אתם רואים, יש פה יותר מדי התגברויות. אבל האמת, מי יכול לדעת אם אפשר להיכנס לארץ ישראל או לא? רק משה רבנו. ורואים גם, בתוך זה אנחנו גם רואים, שבאמת היה ניסיון עצום ונורא הדבר הזה. מאיפה אנחנו רואים את זה? שכלב בן יפונה, שהיה אדם מאוד גדול, כלב בן יפונה היה אדם מאוד גדול, הראיה גם מה שהיה אחר כך, וכלב בן יפונה היה צריך לעזוב את עם ישראל, ללכת במסירות נפש לבדו, את המרגלים, היה צריך לעזוב את המרגלים, והלך במסירות נפש למערת המכפלה, והתפלל שמה, ואמר לאברהם אבינו, אמר לאברהם אבינו, הוא היה גלגול של אליעזר עבד אברהם, כך כתוב רבנו ארי אומר. לכן הוא אמר לאברהם אבינו, אתה יודע שבגלגול הקודם אני הייתי המשרת שלך, הייתי התלמיד שלך, החסיד שלך, אז תציל אותי מעצת המרגלים. אפילו כלב בן יפונה, עד שהוא לא עשה את המעשה של המסירות נפש, לא ידע לברר את הנקודה של האמת. זה מה שרבנו אומר, שיש עבודה שהיא נקראת בירור של מלאך קדוש, מהי האמת? ובאמת, משה יודע מה האמת, הצדיק יודע מה האמת, אנחנו לא יודעים מה האמת. לנו אין עבודה בבירור של מלאך קדוש. מדוע? כי זה גבוה מדי. מה הקדוש ברוך הוא בדיוק רוצה מאיתנו? מי יכול לדעת את הדבר הזה? כל אדם שסומך על עצמו, והוא יכול מחפר אבון, לאן הוא יכול להגיע לזה? יכול להגיע לעשות את כל העבודות הזרות שבעולם, מהבחינה הזאת. לכן, אדם תמיד צריך לברר, הצדיק, שזה בחינת משה, לבחינת רבי שמעון בר יוחאי, בצדיקים האלה, הבירור שלהם זה מלאך קדוש. כשהם בירו את המלאך הקדוש, עכשיו העבודה שלנו זה לשמוע לצדיק הזה שבירר את המלאך הקדוש. כי אנחנו לא יכולים לדעת, אנחנו לא במדרגה של בירור מה הקדוש ברוך הוא רוצה. העבודה שלנו זה לברר מה הצדיק אומר לנו. לכן זה השייכות שלנו עם העבודה של המלאך הקדוש. לקבל מהצדיק. ובאמת, אם נוריד את זה קצת הלכה למעשה, הרי כל הסיפור, כל המעשה של המרגלים, זה היה הבירור של קדושת ארץ ישראל. ואנחנו רואים כמה צרות, כמה גלויות,
בגלל חטא המרגלים נגרמו לנו. אם נתבונן בשורש, ולא עכשיו בדרשות, אלא בפשט הדברים, הם פחדו, המרגלים, והכניסו גם פחד בעם ישראל, מההתמודדות הרוחנית שעתידה להיות להם בארץ ישראל. הם פחדו מהמקום הזה. הטעות שלהם הייתה שהם לא סמכו על משה רבנו. אומר הקומן, הרבי מקומן כותב דבר נורא. אומר, אילו המרגלים היו באים ואומרים, טובה הארץ מאוד מאוד, כמו שכלב בנפוני אמר, אומר באותו רגע, ככה לשון בפירוש של הקומן, אומר באותו רגע היו מעלים את השכינה משיא הגלות שלה עד לכתר אינסוף, עד לאור אינסוף, והיו מביאים את כל תיקון העולם. כל הנקודה שלהם הייתה לא לפחד, לא לפחד מהמלחמות הרוחניות, כי הם סומכים על משה רבנו. כי משה רבנו אמר להם, אל תפחדו. זאת אומרת שבירור, כל הגלות וכל הגאולה, זה עומד בנקודה הזאת. לכל אחד, הכתוב, הצדיקים אומרים שהדור שלנו מתקן את חטאי כל הדורות. מה הכוונה? לא צריך להיבהל מזה, זה לא את כל החטאים של כל הדורות נותנים לנו, לכל אחד נותנים חלק מסוים בדבר. נותנים לו איזה נקודה מסוימת בדבר. אחד הדברים שבדור שלנו זה אחד הניסיונות. מפילים על האדם, ממש מורידים על האדם עננים של חלישות הדעת. אומרים לאדם, אתה לא שווה, תראה מי אתה, ועוזרים. יש, כשיורד הענן על האדם, אז יש עוד הרבה שליחים, לא למקום, לסמך מהם, לעזור לו להכניס חלישות דעת בתוך האדם. והאדם מתחיל להגיע לחלישות דעת. מה, אני לא שווה, תראה איך אני כל החיים שלי, אני לא, רק לא מצליח. יש כזה סדרה של טענות שהן חוזרות על עצמם, שזה נקרא תעלות הייאוש. אדם, עד שאדם מגיע למסקנה, באמת, אני הכי עצוב בעולם, וככה צריך להיות. צריך לדעת, זה הכל, זה ממש פגם ארץ ישראל, זה פגם המרגלים. הצדיק בא ואומר לנו, לא, זה לא כך. אבל מה, תראה כל החיים שלי, אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע למה עברת מה שעברת, יש פנימיות, יש הסתרה לכל הדברים. דוד המלך 28 שנה, חשבו שהוא ממזר, שלחו אותו להרים, רצו שהוא ימות, אף אחד לא רצה להכיר אותו, שבבניק של בית לחם קראו לו, התרבות רעה בבית ישי, זה כל, הכי הרבה פגמים הסתכלו עליו, זה מלכת המשיחה. זה מה שהעיניים שלנו רואות, זה לא האמת. מה האמת, זה רק מה שאנחנו זוכים להקשיב לנקודת הצדיק. לדיבור של הצדיק שבירר את המלאך הקדוש. ואחד מהבירורים העמוקים ביותר זה הבירור של החלישות דעת. זה, היצר רוצה להפיל אותנו, מאוד מאוד רוצה להפיל אותנו, והצדיק מלמד אותנו איך להתרומם מזה. כתוב שאחד הבירורים של הדור שלנו זה גם הבירור של קין ואבל. תכף נראה מה, איך זה, אבל זה בירור של קין ואבל. אבל יש גם את הבירור של קין עצמו. זה אותו בירור של חטא המרגלים, זה הבירור של קין. שקין, בהתחלה, לפני שהוא הרג את אבל, איך הוא הגיע להרוג את אבל? לפני זה, הוא הקריב קורבן מנחה לשם, אבל הביא מנחה לשם. הקדוש ברוך הוא קיבל את המנחה של אבל, את הקורבן של אבל, את המנחה של קין הוא לא קיבל. אז מה קרה לו? הוא ראה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע, לא רוצה את המנחה שלך. מה קרה לו? באופן טבעי, הוא נכנס לעצבות. למה? הוא רוצה לעשות רצון השם, רוצה להתקרב לשם. לא הלך, הוא נכנס לעצבות. מה הקדוש ברוך הוא? שיחת, ממש כמעט שיחת חברים. תראו, זה שיחת חברים בליקוטי הלכות, כותב מהרון, מה הקדוש ברוך אומר לקין? למה נפלו פניך? מה עכשיו? מה, קיבלת איזה צמצום? אז כן, לא קיבלתי את המנחה שלך עכשיו. למה נפלו פניך? מה אתה נכנס לצמצום מזה? לעצבות? מה אתה נכנס לדיכאונות? אתה לא יודע שאין שום ייאוש בעולם כלל? מה זה כל העצבות הזאת? למה נפלו פניך? אם תיטיב סט. מה הכוונה אם תיטיב סט? שואלים את השאלה, מה זה אם תיטיב סט? כתוב, רוב המפרשים מסבירים שכך, אם תיטיב, אם תסתכל על זה שלא קיבלתי את המנחה שלך, ואתה בצמצום, ואתה כישלון אחד גדול, אם תסתכל על זה בנקודה טובה ובעין טובה, סט, תתנסה יותר ממדרגת אבל. אתה תהיה יותר גבוה מאבל. כל הבירור שלך, הקדוש ברוך הוא אומר לקין, איך אתה מסתכל על זה שלא קיבלת? לא קיבלתי את המנחה שלך, זה במילים שלנו, זה הכוונה במילים מודרניות, אני כישלון. כשאדם מרגיש, אני כישלון, זה הקדוש ברוך הוא כביכול לא מקבל את המנחה שלו. זה מצמצם אותו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לאדם שנכנס לעצבות, הוא אומר, למה נפלו פניך? למה אתה נכנס לעצבות? תיטיב, מה זה אם תיטיב? תסתכל בנקודות טובות על המציאות שלך, בסדר, אז אתה לא קיבלתי, אבל אתה מתחזק, אתה רוצה, עצם העובדה שאתה מצטער, זה עצמו, מעיד שאתה בקדושה, שאתה רוצה שאני אקבל את המנחה שלך. אם תלמד להסתכל על זה כך, אתה יותר גבוה, תהיה יותר גבוה מהבל. זה, הצדיק עושה את הבירור הזה. אם תיטיב סט, אם תסתכל בעין טובה, כל אדם, זה מה שכתוב, אבן מעשו הבונים,
מה זה אבן מעשו הבונים? זה נשמה, אבן זה, נשמה, זה נשמה. מעשו הבונים, הצדיקים, כולם מעשו אותה. איפה המקום שלה האמיתי? הייתה לראש פינה. זה דווקא הנשמות הכי נפולות, הן בראש הבניין. זה עולם הפוך ראינו, מה שכתוב בגמרא. אז זו הנקודה הראשונה, זו הנקודה הראשונה ש, שצריך לשמוע את לצדיק, ואז אנחנו זוכרים לבירור שנקרא הבירור של המלאך הקדוש. כי אנחנו לא יודעים, מי בדור שלנו, אף אחד לא ידע בדור שלנו, להגיד לדור שלם שכל הנקודה זה להסתכל בעין טובה, וצריך לדון כל אדם לכף זכות וגם את עצמו, תורות שלמות ושיחות שלמות שרבנו דיבר על זה. שרבנו זה, זה, רבנו אמר את כל התורות האלה אחרי הבירור של המלאך הקדוש. אמר לנו, זה הנקודת האמת של הדור שלנו. זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה, כתוב שהקין והבל, כל הנשמות היו כלולים בהם. רוב הנשמות היו כלולים בהם. הם שורשים גדולים מאוד, קין והבל הם שורשים עצומים מאוד. אנחנו רואים איך שהנשמה כבר התפלגה לשתיים, בהתחלה היה אדם, נולדו שתיים. מה הם עושים אחד עם השני? זהו, מכות, הורגים אחד את השני. השנאה, שנאת ישראל, המחלוקת, רואים שזה משורש הבריאה, מתחילת הבריאה, אנחנו רואים את הדבר הזה. לכן כתוב שאנחנו צריכים לתקן את המחלוקת של קין והבל. צריך לתקן את המחלוקת של קין והבל. כל הירידות, זה יסוד מאוד גדול, כל הירידות שאדם חווה בחייו, ירידות רוחניות, זה רק כדי לתקן את אהבת ישראל.